שלום לכולם, שמי לזלי סלומון, ואנחנו נלמד היום על חיפוש מתקדם. אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לחפש בכותרת, באתר, או בכל מיני שיטות, וכמובן נצלול לתוך החיפוש המתקדם שיש אותו בסרגל. אפשרות ראשונה היא לחפש בכותרת האתר שלנו. אנחנו נעזר במה שנקרא All in Title. ברגע שאני ארשום All in Title, נקודתיים, ואז למילה שאני מחפשת, כמו All in Title Camera, בעצם אני אקבל את תוצאות החיפוש שלי כל פעם שהמילה קאמרה מופיעה בכותרת של האתר. אז אנחנו יכולים לראות את זה בקאמרה פלוס, קאמרה גיג טיים, אוטופיה שירותי מצלמה, בהמשך כתוב קאמרה. זה לא שהוא תרגם מצלמה, פשוט המילה קאמרה הופיעה בהמשך השורה שמה. זאת אומרת, אם אני יודעת ששם האתר שלי מכיל מילה מסוימת, אני יכולה לחפש ספציפית את המילה הזאת. יכול להיות שאני רוצה לחפש בתוך אתר מסוים, אז אני יכולה לרשום insight, נקודתיים, את שם האתר, ואחר כך את המילה שאותה אני מחפשת. אם אני מחפש נניח בתוך ידיעות אחרונות, אז כאן זה כללי בתוך ידיעות אחרונות, אבל אני יכולתי גם אחרי ה-COIL לרשום את המילה שאני רוצה, ואני אקבל את תוצאות החיפוש מתוך אתר ידיעות אחרונות, בלי להיעזר במנוע החיפוש של האתר. כי לא בכל האתרים יש מנוע חיפוש. יש דרך שאני יכולה לחפש סוג מסוים של קובץ. עכשיו תשאלו למה זה טוב. יכול להיות שאני רוצה קובץ של PDF. מי משתמש בקבצי PDF? קובץ PDF זה בעצם מסמכים. אז נניח שאני חברה או בנק, אוקיי? אני שייכת עכשיו לבנק לאומי, ואני רוצה לדעת האם אולי בנק הפועלים פרסם משהו. יכול להיות שזה משהו שזה היה בדואר פנימי ובמקרה דלף לרשת. יכול להיות שהם כן פרסמו את זה. משהו שהוא התוכניות העתידיות שלהם, איזה שהם מבצעים. ויכול להיות שאם אני ארשום file type, נקודותיים, PDF, ואת המילה של מבצעים בנק הפועלים, אני אמצא את זה, זה לא יכול, אם זה פורסם. עכשיו, לגבי משהו שאני יודעת שהוא קיים, נניח המילה home, בואו נחפש file type נקודותיים PDF home, הנה התוצאות שלי. כלומר, יש לי קבצי PDF שמכילים את המילה home. אני יכולה לראות בקצה של השורה מעל ה-V, כתוב לי PDF, כלומר, זה סוג הקובץ. יכול להיות שאני מחפשת דוחות עם המילה הום, דוחות זה כמובן קבצי אקסל, אז אני יכולה לרשום XLS, שזה הסיומת של אקסל, אני גם יכולה לרשום XLSX, שזה האקסל החדש יותר. בכל מקרה, תוצאות החיפוש שלי הם קבצי אקסל, ושוב אתם יכולים לראות את הריבוע הקטן בקצה בסוף, שזה בעצם כתוב לי XLS, שזה קובץ אקסל. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה השימוש במרכאות. ברגע שאני רושמת מרכאות או גרשיים, אותו ביטוי בפנים בדיוק כמו שהוא, אחד לאחד, יופיע לי בתוצאות החיפוש. נניח כאן חיפשתי את המילה סוף טוב עם רווח באמצע. התוצאות שקיבלתי זה כל התוצאות בהם יש לי את המילה, את שתי המילים סוף רווח טוב ביחד. אם הייתי מחפשת סוף מקב טוב, אז לא הייתי מקבלת את התוצאות האלה, הייתי מקבלת רק את התוצאות של סוף מקב טוב. כלומר, אם אני רושמת משהו בתוך מרכאות, תוצאות החיפוש שלי יהיו בדיוק מה שרשמתי בפנים, כולל רווחים. יש לנו בעצם כל מיני אופרטורים לחיפוש מתקדם. אז ראינו עכשיו את המרכאות שלי, אני אתחיל בדיוק מהאמצע, את המרכאות, ואמרנו מרכאות זה חיפוש מדויק. יש לי אפשרות להשתמש ב-AND ו-OR. כאשר אני רוצה שני דברים, זה AND. אם אני רוצה אחד או השני, זה OR. אני פשוט ארשום בשורת החיפוש, זה AND זה. או OR. All in title, אני הולכת עם כיוון השעון. All in title, דיברנו, מה שיש לי בכותרת. File type, גם הצגתי, שאני מחפשת סוג מסוים של קובץ. עכשיו הגענו למילה מינוס. בואו נניח עכשיו שאני מחפשת את כל המילים, כל האתרים שבהם יש לי את, אני יודעת שיש לי נגר וקוראים לו יוסי, אבל הוא בטוח לא היה יוסי כהן. אז אני יכולה לרשום
יוסי מינוס כהן נגר, וזה בעצם אני אמצא את כל מי שהוא יוסי, אבל בלי המילה כהן לידו. אני יכולה גם לעשות את המילה פלוס. כלומר, אני רוצה שיופיע לי שני המילים ביחד. נניח יוסי וגם נגר, או פלוס נגר, אז יופיעו לי כל האופציות של יוסי פלוס נגר, זה יהיה לי תוצאות החיפוש שלי. אפשר לעשות את זה גם על נניח בני זוג, אם אני רוצה אתרים שרק אחד מהם נמצא, או שניהם נמצאים. תחשבו מבחינה פוליטית, אני יכולה ללכת על כל מיני דברים כאלה. אפשר ללכת ולמצוא דברים מאוד מאוד ספציפיים. אינסייט, גם אני הצגתי ואמרתי, אם אני חפשת משהו בתוך אתר מסוים, אני אשתמש באופרטור שנקרא אינסייט. משהו שאולי אנשים מכירים מתחום של מדעי המחשב, הסימן של כוכבית. כוכבית זה בעצם אומר שיש לזה המשך, אבל אני לא יודע מהו. אז אני יכולה נניח לרשום שאלו, ואם אני לא יודעת אם זה היה שלוש או שלום, רק שמעתי ככה שאלו, אז אני יכולה לרשום שאלו כוכבית, ואני אקבל בתוצאות החיפוש שלי כל מה שמתחיל בשאלו. אז זה יכול להיות שלוש, זה יכול להיות שלום, זה יכול להיות כל מיני אופציות שכרגע לא עולות לי בראש, אבל בטוח גוגל ימצא אותם. אז אלה הם האופרטורים לחיפוש מתקדם. איפה אני יכולה לראות את החיפוש המתקדם שגוגל כבר הכין לנו לבד? כי עד עכשיו כל האופרטורים שאני דיברתי עליהם הם דברים שאנחנו רשמנו בסרגל החיפוש. אז אם אני הולכת לסרגל החיפוש לקצה שלו, בהגדרות, יש משהו שנקרא חיפוש מתקדם. אני אבחר את חיפוש מתקדם ואני מקבלת את המסך הבא. בתוך המסך הזה בעצם יש את כל האופרטורים הכי שימושיים, שהם בעצם דברים שהצגתי בגלגל קודם, ואנחנו יכולים לראות איך גוגל מאוד הקל עלינו ולא רוצה שנזכור אותם, פשוט זה נמצא כאן לפנינו. אז אנחנו יכולים לראות שהשורה שמסומנת, השורה השנייה, בעצם היא המרכאות שלי. כל מה שאני ארשום שמה, זה אומר שזה מה שאני מחפשת, את הביטוי המדויק. אני יכולה לראות ששורה מתחת, זה כל אחת מהמילים הבאות, זה השימוש באור וכולי. יש כאן בתוך החיפוש המתקדם, גוגל פשוט עזר לנו כדי שלא נצטרך לזכור את כל האופרטורים בעל פה. בואו נראה עכשיו סרטון קצר שמראה לנו את השימוש בכל האופרטורים האלה. ברוכים הבאים לסרטון הדרכה בנושא חיפוש מתקדם במנוע חיפוש. בסרטון זה נכיר את מסך החיפוש המתקדם של גוגל ונלמד כיצד להיעזר בו לחיפוש מידע ברשת. מה אומר לכם המשפט הבא? חמצן אור פחמן, בגוף האדם בתוך גרשיים, file type נקודתיים PPT. משפט זה כתוב בשפת השאילתות של מנוע החיפוש גוגל. שפת השאילתות היא השפה שבה אנו פונים אל מנוע החיפוש ומגדירים איזה מידע ברצוננו לחפש ברשת. בשאילתה שהוצגה, אנו מבקשים מגוגל לסייע לנו למצוא מצגת שבה נזכר הביטוי המדויק בגוף האדם, בצירוף אחת מן המילים חמצן או פחמן. ואכן, כפי שנראה בתוצאות החיפוש, קיבלנו רשימה של מצגות הכוללות את הביטוי בגוף האדם, בצירוף אחת המילים לפחות. כאשר אנו נדרשים לבצע חיפושים מורכבים במנועי חיפוש, שפת השאילתות מסייעת לנו לייעל ולמקד את התהליך. מאחר ששפת השאילתות היא שפה מורכבת, שאינה מוכרת לכולם, כדאי להיעזר במסך החיפוש המתקדם. מסך החיפוש המתקדם מסייע לנו לחפש מידע בצורה יעילה, למקד את השאילתה ולהגיע למידע הדרוש במהירות ובאופן מדויק. נדגים זאת באמצעות מסך החיפוש המתקדם של גוגל. כדי להגיע למסך החיפוש המתקדם, היכנסו לגוגל, בצעו חיפוש על מונח כלשהו. כפתור ההגדרות יוצג מתחת לחלונית החיפוש. לחצו עליו, ובתפריט שיפתח, בחרו בחיפוש מתקדם. שימו לב שמילות החיפוש שרשמתם בחלון החיפוש כבר מוצגות במסך החיפוש המתקדם. מסך החיפוש המתקדם בנוי משני חלקים. החלק העליון, מצד הפים עם, מיועד להקלדת מילות החיפוש הרצויות. והחלק התחתון, צמצמת התוצאות לפי, מיועד לביצוע סינון ומיקוד של מילות החיפוש שהקלדנו בחלק הראשון.
בחלק העליון יש 5 חלונות חיפוש. בכל חלון ניתן להציג שאילתה עם תנאי מסוים. אם נכתוב את מילות החיפוש בחלון החיפוש הראשון, מנוע החיפוש ידע לחפש את כל המילים שכתבנו, גם כאשר הן צמודות זו לזו, וגם כאשר הן מופיעות ללא סדר מסוים, ובלי שיש בהכרח קשר ביניהן. לדוגמה, במקרה זה הוא יחפש את המילה לב והמילה האדם. כדי לבצע את החיפוש, נגלול לתחתית המסך ונלחץ על הכפתור חיפוש מתקדם. כדי לחזור למסך החיפוש המתקדם, נלחץ שוב על ההגדרות ונבחר חיפוש מתקדם. אם נרצה לחפש ביטוי מדויק, המוצג במקורות המידע בדיוק כפי שכתבנו אותו, נכתוב את הביטוי בחלון השני. נגלול מטה ונלחץ על כפתור חיפוש מתקדם. ניתן לראות כי מנוע החיפוש מציג את השאילתה בשפה מיוחדת לחיפוש ביטוי מדויק, כלומר בין גרשיים. אם ברצוננו לחפש מידע על מנהגי חנוכה של יהודים מחוץ לארץ ישראל, ואנחנו רוצים לאתר כמה שיותר מקורות מידע רלוונטיים, נרשום מילות חיפוש נוספות בחלון החיפוש השלישי. במקרה זה, מנוע החיפוש יודע שעליו לחפש בנפרד כל מילה שנכתבה בחלון זה, בצירוף לביטוי שנכתב בחלון השני. בחלון הרביעי נוכל לרשום מילים שברצוננו לגרוע מן החיפוש. המילים שנרשום כאן לא יופיעו בתוצאות החיפוש. לדוגמה, נרשום בחלון הראשון את הביטוי הפער הדיגיטלי, ובשורה הרביעית נרשום בישראל. התוצאות שנקבל יציגו מקורות מידע על הפער הדיגיטלי, אבל רק כאלה שהמילה בישראל אינה נזכרת בהם. גם במקרה הזה נוכל לראות כי נוסח השאילתה השתנה בהתאם לשפת השאילתות. החלון החמישי נועד לבצע חיפוש על פי טווח מספרים. ניתן לשלב בין מילות חיפוש ובין טווח מספרים. החלק התחתון של מסך החיפוש המתקדם מסייע לנו לסנן ולמקד על פי מאפיינים את מילות החיפוש שהקלדנו בחלק העליון. אם לדוגמה, אנחנו מעוניינים במידע על צ'רלס דרווין, אבל רק במידע חדש, שנכתב אודותיו לאחרונה, ראשית, כיוון שאיננו בטוחים אם את השם דרווין נרשום באלף או ללא אלף, נרשום את השם בשתי הצורות בחלון החיפוש השלישי. לאחר מכן, נגלול כלפי מטה, ובשדה עדכון אחרון, נלחץ על החץ השחור הקטן, ונבחר את בשנה האחרונה. במקרה שאנו מעוניינים לאתר מידע שמוצג בכותרת הדף בלבד, מה שעשוי להבטיח שהדף כולו עוסק בנושא המבוקש, לדוגמה, נרשום בחלון הראשון את המילה טיול. בחלון השלישי נרשום אקו צפת. זה אומר שאנחנו מחפשים מידע על טיול באחת מן הערים הללו. בשדה מונחים שמופיעים, נבחר את בכותרת הדף. באותה דרך נוכל גם לבחור את סוגי הקבצים שברצוננו למצוא. לדוגמה, אם ברצוננו למצוא מצגות בנושא מסוים, נרשום את מילת החיפוש, מערכת השמש, נגלול כלפי מטה, נבחר מייקרוסופט פאורפוינט PPT. בצורה זו נוכל לסנן על פי מאפיינים נוספים, כגון מידע שנכתב בשפות שונות או באזורים שונים. להגביל לפי אתר או דומיין מסוים או לפי זכויות שימוש. לסיכום, בסרטון זה הכרנו את המושגים שאילתות ושפת השאילתות בהקשר לשימוש במנוע חיפוש. הכרנו את מסך החיפוש המתקדם, שמסייע לבצע חיפושים מורכבים, גם כאשר איננו מכירים את שפת השאילתות, ולמקד את תוצאות החיפוש. והדגמנו כמה מאפשרויות החיפוש. אוקיי, אז בעצם מה המשימה שלנו היום? המשימה שלנו היא שוב על אילון מאסק, וכידוע הוא יזם ומייסד של מספר חברות, ואחת מהן היא SpaceX. אני רוצה שתמצאו כתבות על חברות אחרות שאילון מאסק מנהל אותם, למעט SpaceX. זוכרים שאמרנו שאפשר לחפש עם משהו שלא נמצא פה? אז אוקיי, אז יש לכם כאן משימה שאתם צריכים לחפש אילון מאסק, אבל שלא יהיה בתוצאות SpaceX. ומה שאני מבקשת זה שתרשמו כתשובה מה רשמתם בשורת החיפוש. והשאלה השנייה
היא מה הקשר בין SpaceX לישראל. הפעם תחשבו מה אתם רושמים בשורת החיפוש כדי שיהיה לנו על הקשר בין SpaceX וישראל. והשאלה השלישית, מצאו מאמר בכתב עת העוסק באילון מאסק ובחברת SpaceX משנת 2019. שוב, כפתרון אני רוצה לדעת מה רשמתם בשורת החיפוש. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.